לוחצת על Browse My Files, נגיד את הקובץ של דוד או אשמור על העולם ילד. אני רוצה להעלות אותו ב... נגיד זה טון, אוקיי, יורדת למטה, עושה סייב, מחכה, תוך כדי זה שעושה פרוססינג. עכשיו נפתח את התיבה, אני כרגע אלך לשולחן עבודה ואשמור שם את זה, וזהו, זה נמצא.